נראה לי שזה הפאנל שיש אחר בציפיות לקראתו, וננסה גם באמת לעמוד בהן, מקווה בהצלחה. כל אחד כאן מחברי הפאנל, שבאמת אחד מהמומחים המובילים בתחום שהוא עוסק בו, ואם יש מישהו שיכול, אם יש אנשים שיכולים ככה להגיד לנו לאיפה התחום הזה הולך בשנתיים הקרובות, לא, שנה, שנתיים הקרובות, אני לא ננסה יותר משנתיים, זה בלתי אפשרי. זה אנשים כאן. אני רוצה להתחיל דווקא עם רפאל. רפאל אוזן הוא אחד מהיזמים הצעירים הבולטים בסצנת ההייטק הישראלית, מייסד בילגארד, נמכרה ב-50 מיליון דולר לפרוספר אמריקאית, היום הוא מטור מדויק, תזכיר לי, סמנכ"ל טכנולוגיה ומוצר בפרוספר ומנהל המרכז בישראל, נכון? ולפני שנתחיל לדבר על החידושים, אני רוצה לשאול דווקא ממש בקצרה על האקזיט שלכם, אני יודע שאתה לא מדבר על הסכומים, אבל הסכומים שפורסמו, 50 מיליון דולר, לא כאלה גבוהים לעומת אקזיטים שראינו קצת יותר אחרונים, שכבר הגיעו ליותר, לכמה מאות מיליוני דולרים. אתה לא מרגיש שאולי קצת הקדמתם עם את היציאה שלכם לאקזיט, ואולי ככה פספסתם קצת משהו יותר גדול? אוקיי, אז השאלה של הסרגל. תראה, אני באופן אישי חולם יום אחד להגיע למצב ש... אני מעורב בברנד ישראלי חזק שנמצא בכל העולם, וזה לא מה שיצא עכשיו. אני חושב שעולם הפינטק וספציפית בפרסונל פייננס זה עולם מאוד מאוד קשה, ואני חושב שהתעשייה באופן כללי עוברת שינוי מאוד מעניין, שאם פעם היינו מאוד מצליחים כ-OEM, אנחנו עכשיו מצליחים סוף סוף להגיע ללקוחות בעצמנו, וליצור את הצ'אנלים בעצמנו ולבנות ככה חברות יותר גדולות. ואני חושב שזה ספציפית בפינטק ההזדמנות המאוד גדולה הבאה, כי הצ'אנלים הקיימים ללקוחות עומדים להשתנות. ועכשיו לנושא שהלא מפתיע שאתה מדבר עליו, בינה מלאכותית, אתם עוסקים הרבה ב-BI ו-Machine Learning בבילגארד. כמה פוסט-פרדל בעצם עכשיו אני צריך להגיד, כמה משמעותי יהיה כל התחום של BI להתנהלות הפיננסית שלי בתור צרכן בשנים הקרובות? אז זה באמת נמצא בתפיסה של הקונסיומר שמשתנה באופן מאוד משמעותי. אני חושב שההבדל הגדול בין ההורים שלי לבני זה שההורים שלי איכשהו הניחו שהם חיים בעולם שאנשים אחרים יודעים יותר טוב מהם על כל מיני דברים שונים. והיום הדבר הזה משתנה. אנחנו נולדים בתוך עולם שאנחנו ממש מצפים לשליטה ולהבנה של מה שאנחנו עושים. אומרים, רגע, המילניאלס לא משקיעים כסף, לא משקיעים את הכסף שלהם. זה לא כי אין להם כסף, זה כי לא מבינים מספיק איך לעשות את זה ולכן לא ייגעו בזה. אני חושב שיש לנו פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה, כי השינוי הגדול הוא שאם פעם Trust היה המרכיב המרכזי בהחלטה שקשורה בפייננסס, ושמענו את המילה הזאת אולי 100 פעמים היום, אני דווקא לא חושב שזה מה שהולך להכווין את ההחלטות הבאות, כי היום קונביניאנס זה מה שמושך אותנו. אנחנו רוצים יעילות, שליטה, הבנה. אם אנחנו עשינו היום הרבה שיחות מבנקים וארגונים פיננסיים, בסופו של דבר מי עשה, כולם עבדו על מובייל פיימנט בשנים האחרונות. מי באמת עשה מובייל פיימנט בסקייל גד משמעותי? סטארבקס. ואז אובר. אפל אולי. לא. לא, לפני, אפל, אתה לא מחשיב הרבה אפל? לפני, אפל אולי, אבל הרבה לפני היה את אובר וסטארבקס, שזה בכלל לא פיינל, לא מדברים בכלל על המילה פיימנט בקושי, כן? Okay. אבל מפוקסים על ה-customer experience, וזה מה שמשדרגים. אז אני חושב ששם ההזדמנות. עכשיו, איך מגיעים לזה? אז תראו, דיברו היום על הרבה בנקים חדשים שמתחילים מאפס. אז נכון, יש להם technology stack שהוא יותר יפה מבחינת ארכיטקטורה, ופרונט-אנד שנראה יותר טוב. גם זה לא באמת מספיק. כי בסופו של דבר אנחנו צריכים, מה שמנצח את השוק זה לא רק UI יותר יפה, כלומר זה משהו שהיה צריך לפני 10 שנים. עכשיו to catch up to design שהוא יותר נוח למשתמש ונראה דומה לאתרים אחרים, זה המלחמה שהייתה. המלחמה שיש היום היא מלחמה של להשתמש בדאטה ובאמת לשנות את האקספיריינס, כלומר גרנטד כבר שזה צריך לראות טוב, אבל שזה צריך לחשוב בשבילך ולעזור לך מתי שאתה צריך את זה. אנחנו מתעסקים הרבה... אני מבין נכון, שאתה רוצה טיפה להחזיר את זה, הצד יותר של הקונסיומר,
בעצם אנחנו מדברים באמת על שירותים שבעצם יעלים את יועצי ההשקעות, שאני לא צריך עכשיו שאתם יוצאות יותר ללכת ליועץ השקעות, להיפגש, לבחור תיק, להגיד לו, זה אני פשוט מאזין לכל המערכת, את התנאים שלי, את מה שאני רוצה, ומקבל תשובה מן המוכן, וישר טיק טק פותח תיק השקעות, לדוגמה. כן. רואים את זה בהשקעות, רואים את זה בסייבינגס, באפליקציות שמחפשות הזדמנויות לחסוך כסף, כי בעצם צריך להבין שהנחת העבודה שלנו צריכה להיות שאנשים לא באמת אכפת להם מלנהל את הכסף שלהם, הם יודעים שהם צריכים, אבל בורחים מאוד, כמה שאפשר, מההחלטות שקשורות בכסף, בדרך כלל בצורה שמזיקה לנו בפועל, אבל גם מזה מתעלמים, ולכן התפקיד שלנו הוא להסתכל, הוא להביא כמה שיותר דאטה, ולהבין את הזמן הנכון, לגשת למשתמש ולתת לו את נקודת ההחלטה שכבר עשית 90% מהעבודה או 95% מהעבודה ובסוף אתה מוריד את הפעולה לזה שתוכל ללחוץ או לאשר. עכשיו זה מה שבאמת בסופו של דבר יביא את המשתמש וביחד עם זה מה שהם רואים זה שככל שאתה מייצר את הדאטה הזה ויש לך את ה-engagement loop המשתמש שאיתו אתה מייצר habit אתה יכול לבנות מוצרים שהם יותר זולים, יותר מותאמים ויותר אטרקטיביים, שזה בסופו של דבר מה שהביא את המשתמש, ולא רק את הדיזיין הנכון. ניר נחמד, מנכ״ל, זה הקצת שהכי פחדתי ממנו, נומולרי, נכון? הצלחתי? בהחלט. עכשיו, אתם עוסקים בעצם במפתחים פלטפורמה לאוטומציה, לפרסונליזציה, בעבור יועצי השקעות, מאפשרת ליועצי השקעות לדוגמה בבנקים, לספק שירותי ייעוץ בזמן אמת לכמות גדולה של לקוחות, באמצעות מתן העברה אוטומטית של טיפים למכשיר נייד שלהם, בהתאם למאפיינים שלהם. אתם בעצם בונים על זה שיש יועץ השקעות, יש את המוח האנושי בצד אחד, ואנחנו עכשיו אומרים, כאן אומר בעצם רפאל, בצורה, אני אגיד את זה בצורה קצת יותר בוטה, יועצי השקעות לא יהיו כאן עוד הרבה בשטח. מה אתם עושים כאן בעצם? אז אנחנו מסתכלים על הסיגמנט הזה בצורה שונה. עולם הפייננס מחולק להמון המון המון סוגים של צרכים ושירותים, ויש באמת שירותים שהם באמת לא דורשים את הצד השני, שהצד הצרכני הוא פועל בעצמו. בתחום הזה של ה-delivery of digital advice, התחום הוא קצת שונה. כל מה שנוגע ל-savings והשקעות הוא עולם שונה לגמרי, שלא מחקרים, תוצאות ופלטפורמות שקיימות באזורים אחרים בעולם, עדיין ניסו לעשות כל מיני פלטפורמות של B2C ללכת לבטל את המידלמן כמו בנקים, ועכשיו יש שיפט מאוד חזק לעולם ה-B2B לשתף פעולה עם בנקים. נומולרי מה-get going שלה, מהיום הראשון שהוקמה, היא חברת B2B. אנחנו ראינו את עצמנו שפועלים בשילוב עם הבנקים, וראינו את זה כ-extension טכנולוגי ל-human expertise. שבסיגמנט הזה אנחנו חושבים ולא חושבים, אנחנו יודעים בוודאות שבשנים הקרובות זה אבולוציה, שטכנולוגיה היא חייבת להיות blend עם human expertise. יש את כל הסיגמנט הזה שנקרא robo-advisors, שיש גם שם, יש כל מיני חלוקות, pure robo-advisor, hybrid robo-advisor. אנחנו מזוהים עם הסיגמנט הזה, אבל אנחנו יותר מערכת מומחה לייעוץ השקעות, מה שנראה, אם מדברים על האבולוציה באקוסיסטם הנפלא הזה שהתפתח פה בצורה מעריכית בשנים האחרונות, אז חלה אבולוציה מאוד מרשימה גם באינטראקציה והמכניזם והדיאלוג עם בנקים, חברות קטנות של כמה אנשים, יש להם פתאום ערוץ יעיל עם חלק מהבנקים, לעבוד מהר ולשלב ולמצוא פלטפורמה ותבנית לשלב את החדשנות שלהם ואת המוצר באסטרטגיה הדיגיטלית שלהם. ואתה באמת מדבר על חברות קטנות שעובדות עם בנקים, לשלב חדשנות, אסטרטגיה, מוצר. בפועל, בתור צרכן, אני רואה מעט מאוד מהדברים האלה. אני רואה, שומע באמת הרבה שנים דיבורים על כל שיתופי פעולה, והנה זה מגיע. עדיין לא הגיע לי, מתי זה כבר יגיע? אז תמיד ישראל בכל תחום נמצאת פחות או יותר שנתיים אחורה, אבל מצמצמים את הפער. מה שאם לתת כותרת לכל שנה, 2015 כחברת B2B בשיתוף פעולה עם בנקים הייתה יותר, האינטראקציה הייתה על בסיס ולידציה עסקית טכנולוגית במסגרת POC, Proof of Concept ופיילוטים, וב-2016 הייתה הפשלה של שיתופי פעולה, מצאנו את הקר
בדיוק מה שאמרתי, את התבנית לשלב בין חדשנות בסביבה הקיימת עם הכלים הקיימים, כי יש אתגר אדיר בסגמנט שאנחנו פועלים, גם רגולטורי, גם לגאסי, צריך לדעת לבוא ובמיוחד מהצד של הבנק לקלוט, ואנחנו לשתף פעולה. 2017 תהיה שונה, 2017-2018 יהיו שונות all across the board. כצרכן יהיה את מה שנקרא את ה-trickling down, את החלחול של הטכנולוגיות האלה. מה זאת אומרת? עד עכשיו זה לא רומן בין חברות סטארט-אפ לבנקים, כל מיני המהפכה, הפינטק, אבל בסוף הצרכנים צריכים לקבל את זה, וזה בדיוק מה שהולך לקרות ב-2017. אבל מה שמאפיין לפי דעתי את החדשנות שתעבור קונברז'ן של חדשנות ממש למוצרים ושירותים, זה שהצרכנים יקבלו חדשנות בצורה של שירותים שהם יהיו באמת עם שינוי דרמטי בתחומים שעד היום הם היו רגילים לצרוך אותם בצורה אחת, כמו ייעוץ, לא יצטרכו, או היום אני חושב האנשים גם לא רוצים או לא יכולים לבוא לסניף או לקבל שיחה מהיועץ שלהם, כי אין להם זמן, הם עסוקים בלבנות את הסטארט-אפ שלהם, בלקדם את הקריירה, פגישות, ובתחומים אחרים גם, כמו peer-to-peer lending, robo-insurance, זאת אומרת, דברים שעד היום היו רגילים לצרוך אותם בצורה מאוד מאוד מסוימת, הולכים להשתנות דרמטית. יש המון, המון טכנולוגיות שהן שדרוג של הקיים, שהן טכנולוגיות נפלאות, אבל באמת כצרכן ב-2017-2018, מה שנראה, זה שינויים דרמטיים בצריכה. הצרכן עם... מה למשל? כמה דוגמאות כאלה מעניינות? לדוגמה בסגמנט שלנו, אתה תוכל לקבל עצה בזמן אמת, בצורה פרסונלית. אתה מקודם עשית קצת חטא, השתמשת במילה טיפ, אנחנו לא נותנים טיפ. אנחנו קוראים לזה Actionable Investment Advice, שבא מהיועץ האישי שלך בבנק, היא תפורה ומותמת אישית לתיק ההשקעות שלך, ואם קרה איזה אירוע, והשבוע זה שבוע מצוין, יש לבנקים עשרות אלפי לקוחות מיועצים, אם קרה איזה אירוע מסוים, והם חולקים לכל מיני אפיקי השקעה, תחשוב על יועץ בסניף שיש לו 400 לקוחות, או ברמה הניהולית עשרות אלפי לקוחות, בגלל שזה גם ייעוץ, זה יוצר אתגר לבנק, כי כל לקוח יכול לעשות פעולות בעצמו, במקביל לקבלת ייעוץ, זה יוצר אתגר אסימטרי מבחינת הכוח אדם, איך מספקים את השירות הזה ללקוחות קצה. זה אתגר עצום, אז זה בדיוק אנחנו באים בגאפ הזה, ואנחנו מספקים לבנק את היכולת, למעשה יכולת אסימטרית, אדירה, לספק ייעוץ, כאילו ישב בפגישה או שיחת טלפון, הוא קיבל עצה, זה מגיע לו בפוש, כמו שרפאל תיאר, ויש לו את היכולת להגיב, לבצע או לדחות, כאילו ישב בפגישה. כן, אוקיי. נעבור לגדי, גדי רושין, מייסד מנכ״ל וייב. וייב מפתחת רשת מבוזרת שמחברת בין כל השחקנים בשרשרת ההספקה של הסחר בינלאומי, מאפשרת להעביר מסמכים רשמיים, מסמכי בעלות בצורה אלקטרונית כתחליף נייר פיזי, כשהקט שלכם זה שאתם בעצם עושים שימוש בבלוקצ'יין, הטכנולוגיה שבבסיס ביטקוין, לצורך ניהול מבוזר של הבעלות על מסמכי השילוח. אני חושב שהשאלה שאני אחר בנתקל בה, או חוסר הבנה שאני אחר בנתקל בה כשנדרים על ביטקוין ובלוקצ'יין, אנשים בעצם לא מבינים מה זה, בלוקצ'יין ישנה את העולם וזה יהיה משמעותי עם מהפכה, אבל אנשים לא מבינים מה זה בלוקצ'יין בכלל. אתה יכול ככה לתת ככה באמת בשני משפטים שסוף סוף נבין מה זה בלוקצ'יין? לא, אנחנו נעשה את זה בשני משפטים, נעשה את זה. אז קודם כל תודה רבה על ההקדמה, וכן, אני באתי ככה להביא לכם מילה חדשה שבטח אף אחד לא שמע, ביטקוין ובלוקצ'יין. בלוקצ'יין בגדול היא באמת פריצת דרך טכנולוגית, זאת אומרת, כן יש פה כלי חדש שלא היה, לא היה אפשרי. שואל כולי תבהיר שבעצם שבלוקצ'יין זה לא ביטקוין, זה חלק מביטקוין. כמובן, זה עכשיו אני, אל תדאג, נבנה את זה, אין מה לחשוש. אז בגדול הפריצת דרך הגדולה של הבלוקצ'יין, שזה הטכנולוגיה באמת, כמו שאמרת, שהיא מאחורי הביטקוין, זה היכולת להעביר ערך בצורה, להעביר ערך על גבי האינטרנט, ללא גוף שלישי שיאשר את הטרנזקציה או שינהל את הלג'ר בצורה מרכזית. ובגדול הפרינציפ הוא מאוד פשוט, שבמקום שאם אני רוצה להעביר אליך לדוגמה עכשיו, חמישה קרדיט של משהו, שלא
דולרים לצורך העניין, אז במקום שאני אפנה לגוף שלישי כמו פייפל או כרטיס, או חברות האשראי או בנק או כל גוף אחר שלא יהיה, אז במקום שאני ינהל את התקשורת דרך הגוף השלישי, אני מנהל את זה בעצם עם כל הרשת. זאת אומרת שכל שחקן ברשת מחזיק את הלג'ר, בעצם את, את הדף התחשבנות, ובעצם כל שחקן רואה את כל הפעילויות של כל הרשת, וכשאני רוצה להעביר אליך טרנזקציה, אני פשוט מפרסם את הטרנזקציה לכל הרשת, כולם מקבלים את זה, בגלל שכולם מחזיקים את הקופי של הלג'ר, הם יודעים שהיה לי את הקרדיטים האלה, זאת אומרת שאם אני חתמתי שאני מעביר אליך והיה לי את הקרדיטים, הטרנזקציה היא חוקית. אז אם היה לי 10 קרדיט והעברתי לך 5, כולם יקבלו את הטרנזקציה, יעדכנו את עצמם, ואם אני אנסה להעביר לך עכשיו עוד 10 קרדיטים, אז כולם כבר ידעו שאין לי והטרנזקציה היא לא חוקית, ולמעשה יוצרים מערכת שהיא לחלוטין טראסטלס. וזה בלוקצ'יין. זה בלוקצ'יין. ובעצם גם אתה מדבר על איך, וזה לא רק איך, זה כל בעלות על כל משהו וירטואלי, או שבעצם אפשר לנהל ככה, וזה נכון. בעצם מה שאתם עושים. ומה כן. שבוטון בעצם לשאלה הבאה, הוא אומר, הבלוקצ'יין זה הדבר הכי משמעותי, זה הולך לשנות תעשיות, לשבש את הבנקאות ואת המסחר ואת השווקים ואת השילוח. זה נכון או שקצת מגזימים כאן? תראה. קודם כל, אם אנחנו נלך, קודם כל לא כל סטארט-אפ מטרתו הוא לעשות דיסטרפשן לשוק. זאת אומרת, הסטארט-אפ שלנו הוא בהגדרה תומך בשוק. זאת אומרת, גם לבנקים וגם לכל שאר השחקנים. אז תגיד את זה, המשקיעים יברחו. לא, לא, אל תדאג, אנחנו, המשקיעים זה גם, גם ישמחו אם, אם ווייב תצליח. אבל בגדול, אני חושב שכן, יש באז שהוא מאוד מוגזם סביב עולם הבלוקצ'יין. בסופו של דבר יש לך פה טכנולוגיה שנוצרה על ידי איזה אלום שם סטושי נקמוטו שאף אחד לא יודע מי הוא. זה יותר התנהלות שהיא פחות טכנולוגית ויותר סיינס פיקשן כזה. מה גם שהיא נוגעת מאוד בעצבים החשופים של, גם של המערכת הבנקאית, של הכסף, של, של מלחמה בדולר כמטבע בסחר הבינלאומי. אני אישית, הדעה שלי היא ש... בעולם של התשלומים יהיו המון צ'אלנג'ים לטכנולוגיה הזאת. זאת אומרת, גם יש פה כוחות מאוד מאוד חזקים שבעצם אתה לוקח להם את הלחם. לא רק הבנקים דרך אגב, גם ארצות הברית, כבעצם הם נהנים מאוד מזה שכולם משתמשים בדולר לסחר. לעומת זאת, הבלוקצ'יין כן יודעת לחבר הרבה מאוד שחקנים לרשת אחת שהיא מבוזרת. ומאפשר להם להעביר ערך, וערך הוא לא רק כסף. אצלנו, לדוגמה, השטר המטען הימי הטרדישנל הוא Document of Title, שכמובן שאני לא רוצה לאבד את הקהל, אז אני לא ניכנס עמוק לשימוש, לעולם המרתק של שימוש במסמכי מקור בסחר הבינלאומי, אבל בסופו של דבר זה תעשייה שבנויה מהרבה מאוד גופים. יש את התעשיות הדומיננטיות, שזה התעשייה הימית והתעשייה הבנקאית, שכל אחת מושכת את החוטים לכיוון שלה. בעצם כל תעשייה אחרת, אין תעשייה שלא קשורה בצורה ישירה או עקיפה לסחר, ליבוא וייצוא. וכשיש כל כך, וכמובן שיש את כל המדינות, כי כל עסקת סחר בינלאומי בהגדרה היא לפחות בין שתי מדינות שונות, כי אחרת זה פשוט סחר. עכשיו, שיש כל כך הרבה גופים וכל כך הרבה תעשיות וג'וריסטיקשן מעורבות באותה קלחת אחת, לא מצליחים אפילו ברמה הבסיסית לקבוע מי יהיה הגוף שיוביל את הסטנדרטיזציה או דיגיטציה של של הסחר. והפתרון הוא לעשות את זה פשוט בצורה מבוזרת. בצורה מבוזרת, שלאף אחד אין כוח. וזה בעצם מה שאנחנו עושים. אז בעצם אתה אומר שבלוקצ'יין לא ישבש תעשיות, אולי יותר נכון להגיד שייעל תעשיות. תראה, אני בדרך כלל אוהב יותר לשים את עצמי במקום של המבין בסחר ופחות מומחי בלוקצ'יין, כי יש מספיק מומחי בלוקצ'יין בעולם. אבל בגדול אני מאמין שבטווח הקצר, ללא ספק, יהיה הרבה יותר קל לתמוך במצב הקיים ולשפר אותו. ובטווח הארוך יכול להיות גם שיהיו זה, אבל חיזוי העתיד, בוא נשמור את זה לאנשים שהם יותר מומחים. מגידי עתידות. כן. יגאל רותם, מנכ"ל קרדורקס, נכון? קרדורקס, כן. בנק מסחרי אינטרנטי שמספק שירותי בנקאות סליקה לאתרים מקוונים. אתה בעצם, המתחרים שלך זה בנקים כמו ברקליס, צ'ייס, סיטי בנק, ובניגוד לאותם בנקים מסורתיים, שם רוב התהליכים ידניים, ארוכים, מסרובלים, אתם... יש לכם מערכת חכמה, מקוונת, מובייל, שעושה בכמה ימים פעולות שבבנק מסורתיים שמשכו שבועות. ואתה בעצם האדם הכי מתאים לענות על השאלה, זהו, נגמרו הבנקים המסורתיים, ייעלמו כל הסניפים וכל העמלות, ואנחנו הולכים לדברים שהם יותר מובייל, מקוון. זאת אומרת, לבנק יש שם אפליקציית מובייל, אבל מתי שאתה תמיד צריך להגיע לבנק. הדבר הזה, אנחנו לא נראה אותו יותר, הלך מהעולם.
התשובה היא לא. וכן. לא, הבנקים לא ייעלמו, והם יהיו איתנו הרבה שנים, אבל הם ישנו את פניהם. וגם לאחתי, כל מי שמצפה לזה בשורה מהפאנל שיושב פה, אז הבשורה היא שהחדשנות קורית, אבל היא תהליכית, היא איטית. יש תעשיית חלומות סביב עולם הפינטק. הסטטיסטיקה היא הרבה יותר קשה. רוב החברות לא מצליחות. הן מצליחות ליצור בז הרבה יותר מאשר מצליחות לייצר ערך. ואני לא חושב שהבנקים צריכים להתחיל לחשוש מחברות הייטק לא מצד ימין ולא מצד שמאל. אבל מה כן יהיה? הרבה מאוד תהליכים שהם קורים בתוך הבנקים ייצאו החוצה. זאת אומרת, בנק, אם פעם הוא היה נותן מגוון רחב מאוד של שירותים, חלק מהשירותים האלה ייצאו מחוץ למערכת הבנקאית המסורתית. לדוגמה, אני אתן לכם נתון נורא מעניין. מי מכם שמע על חברה בשם וואנגה, שרים את היד? יש לא מעט אנשים ששמעו על חברת וואנגה. חברת וואנגה היא חברה בריטית, שהיא חלוצה בעולם הזה של peer-to-peer lending, או יותר נכון ב-payday loans, בהלוואות קצרות מועד, שמיועדות לתת מין גישור לאנשים לתשלום השכר הבא. וואנגה הוקמה לפני פחות מ-10 שנים, והיא נותנת היום אשראי בבריטניה, שכפו גדול יותר מאשראי של ברקליס ורול בנק אוף סקוטלנד ביחד. עכשיו, זה דיסטרפטיב. האם ברקליס ורול בנק אוף סקוטלנד יפסיקו לתת הלוואות? התשובה היא לא. אבל כן יצאו מאותה הנישה, או יקטינו מאוד את הפעילות שלהם באותה הנישה שנקראת payday loans. למה? כי זה משהו מאוד נקודתי, צר, שניתן למחשב אותו, להוסיף לו כלים טכנולוגיים, ואז קיבלת פתרון חוץ בנקאי מאוד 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 יעיל. העולם שבו קרדורקס עוסקת בו, שזה עולם של סליקת עסקאות בכרטיסי אשראי, שוב, זה פעילות בנקאית מאוד צרה. אבל היא מאוד טכנית וההיקפים שלהם אדירים. אנחנו מדברים על טריליוני דולרים שנסלקים על ידי הבנקים בעולם, בעסקאות שמבוצעות בכרטיסי אשראי, בין אם העסקה היא אונליין ובין אם העסקה היא אופליין. האם הפעילות הזאת תישאר בבנקים המסורתיים? להערכתי התשובה היא לא. לא בגלל שהיא לא רווחית, היא מאוד רווחית. לא בגלל שהיא לא מעניינת, היא מאוד מעניינת. אבל היא פעילות שניתן להוציא אותה מחוץ לבנקים, כי היא טכנולוגית מאוד, ויש יתרון מאוד גדול לבנקים שהתשתית המחשוב שלהם הוקמה לפני 5 שנים או 6 שנים, ולא לפני 25 שנים. יש יתרון לבנק שהסליקה שהוא מבצע היא סליקה דיגיטלית, ביחס לבנקים שעוד רגילים היו לקבל את הסליפים של מכונות הגיוץ הידניות של כרטיסי אשראי. Having said that, האם סניפי בנקים הולכים להיעלם? לא. הם הולכים להצטמצם. לאחת אנחנו נראה בכמה שנים הקרובות קונסולידציה מאוד גדולה בין בנקים, גם ברמה המקומית וגם ברמה הגלובלית. למה בעצם שלא ייעלמו הסניפים? מה אני צריך סניף? הסיבה כאילו אולי כי יש אוכלוסיות קצת יותר מבוגרות שפחות מוכבות לטכנולוגיה שאין כן צריכות את הסניף, או שיש פשוט דברים שהסניף הפיזי אין תחלופה מבחינתו? זה גם וגם וגם. זאת אומרת, אתה לא תצטרך כל כך הרבה סניפים, והרבה מאוד סניפים לוקליים אכן יהיו מיותרים, אבל אתה כן תרצה מקום שבו כן יש היכרות יותר אישית עם הלקוח. כן צריכה להיות הבנה של העסק של הלקוח. זאת אומרת, האינטראקציה האישית לא תיעלם, היא תתחלף.
היא תהיה אחרת, היא תהיה אולי יותר מצומצמת, היא תהיה אולי בתחומים מסוימים יותר, יותר מעמיקה. אבל הנחיצות הזאת בבנקים מסחרים רגילים איננה הולכת להיעלם. היא תשתנה, היא תהיה אחרת. כמו שהיום, דיברתי מקודם על, על הבלוקצ'יין, אז אני שם רגע את הכובע שלי כמהנדס, אז הבלוקצ'יין בהחלט ישפר תהליכים. האם הוא הולך להחליף את כל עולם התשלומים? האם סוויפט מחר לא יהפך להיות תהליך העברת כספים לא רלוונטי? התשובה היא לא. אנשים ימשיכו להעביר כסף בסוויפט. מה שכן יקרה, תהיה תחרות לסוויפט. ותהיה תחרות ל-ACH בארצות הברית. והמחירים בסוויפט ירדו. כי זה שאנשים היום משלמים על העברת $1,000 מנקודה A, מבנק A לבנק B, $100 על העברה הזאת, זה לא גזרה שנקבעה על ידי היושב במרומים. זה החלטה אדמיניסטרטיבית. האם $100 האלה יכולים להפוך להיות דולר? בהחלט. האם הבלוקצ'יין יזרז את התהליכים האלו של התייעלות? חד משמעית כן. מיכל כיסוס הרצוג, ראש החדשנות והדיגיטל בבנק לאומי. שמענו הרבה על... עד שהגעת אליי קפאתי, זה גם דרך להיפטר מבנקים. או מנציגיו. דיברנו הרבה על המגמות שאנחנו נראה, ועד דווקא יותר מגיעה מהצד של הלקוח, של מי שמחפש את החידושים, שמי שלא מייצר אותנו, באמת מחפש להתחבר למה שקורה בשוק, הייתי רוצה לשאול אותך פחות על איזה מגמות אנחנו צופים לראות, אלא איזה מגמות אתם בתור בנקים רוצים לראות, מה אולי חסר לכם בשוק, מה אולי קטן מדי בשוק שאתם רוצים יותר גדול, ככה קצת אולי אפילו טיפ לסטארט-אפיסטים שיושבים כאן לכוון אותם לאיפה כדאי להם ללכת, כי שם המקום שאתם רוצים אותם. טוב, אז כמו שניר אמר, הוא לא נותן טיפים, גם אני לא נותנת טיפים. אבל לא, קודם כל אני לא יכולה שלא להתייחס למה שנאמר פה. אני אומרת לכם משהו שהוא obvious, כאילו שמעתם את זה בכל מקום אפשרי. 1994, ביל גייטס אומר, banking is essential and banks are not. וואלה, אתה זז ככה בתחושה לא נעימה בכיסא, במיוחד כשאתה עובד בבנק. אבל אחרי שהתחושה הזאת עוברת, אתה מבין שזה הזדמנות. אז כן, נאמר פה כל היום, זה הזדמנות, כן, לקהילת הבנקאות וקהילת הפינטק לעשות banking ולא banks. אז זה לעניין אם בנקים יהיו פה בהמשך, כן או לא. דבר שני, לעניין הסניף, ברור שסניפים יצטמצמו, כי תשאל את הקהל הזה, וזה אתם קהל שהוא פשוט, כמה מכם היו בסניף לאחרונה. הסניפים גם מצטמצמים כי פשוט אנשים פחות באים, כי אתה לא צריך, אתה לא צריך בשביל לעשות העברת כסף לבוא לסניף. מה שכן, הסניפים יישארו כי התפקיד שלהם משתנה. הם יהפכו למקום קהילתי יותר. לצורך העניין, ברקליס, הם משתמשים היום בסניפים שלהם כללמד את הקהילה קוד, ילדים, בסדר? אז האם זה תפקיד של בנק? כן, לא. אבל התפקיד משתנה, האסטרטגיה משתנה, זה חלק מהשינוי. לגבי התחומים שמעניינים אותנו, ואז אני אענה לך על השאלה, לאחרונה פרסמנו דוח על מגמות בפינטק, דוח חיצוני שלא הייתה לנו השפעה עליו, הוא פשוט בדק מה המגמות בפינטק העולמי ובארץ. ודי אובייס, התחומים שמעניינים את כולם, וכולם מתעסקים בזה, זה תשלומים, הלוואות, השקעות, העברות כספים, חסכונות. לא חידשנו, נכון? כי לפני כמה זמן, כשחיפשנו מישהו באזור הזה, או איזשהו רעיון באזור הזה, היו 1, 2, 3 סטארט-אפים עם ככה הבדלים קטנים ביניהם. היום אנחנו נפגשים, צוות שלי ואני, בכל תחום כזה, עם 10, 20, 30 פינטקים. בסדר? וכולם די באותם אזורים. שוב, עם טוויקינג כאלה ואחרים. אז זה לא אומר אבל שיש פתרון. במיוחד כשמה שאנחנו מחפשים זה באמת פתרונות לא במאחורה. זאת אומרת, אני לא מדברת איתכם על סייבר, למשל, ודברים כאלה שהם סופר חשובים מבחינת פינטק והבנק, אבל זה במאחורה. אני מעניין אותי חוויית משתמש. מעניין אותי להביא רעיון שישנה את הממשק של הלקוח ואת החוויה שלו. אז בהינתן זה אני אומרת, אוקיי, איפה הרעיון בהקשר של המגה מגמות? בסדר? בוא נדבר על IoT.
בוא נדבר על AI, ואם אנחנו מדברים על AI, אז אנחנו מדברים על רובוטיקה. אני מחפשת את הרעיונות דווקא בתחומים האלה. זאת אומרת, אם כאלה דברים, למשל, בוא ניקח את ה-IoT, זה כזה obvious לביטוח, נכון? לביטוח זה נורא ברור שהביגוד הלווי שלי יעביר איזשהו מידע לחברת הביטוח, מה הכושר שלי ומה הפיזיולוגיה שלי, ואז איך ישנה לי את פוליסת הבריאות. Obvious. ואיך בבנקאות? דיברנו על אקו, על אלקסה וכו' וכו', אפרופו AI. אני יכולה להזמין שיר, לשאול אותה מה המזג האוויר, אוקיי, מה החיבור הבא לבנקאות. ואני לא מדברת על דברים שכולנו יודעים עכשיו, רובו-אדוויזינג, סבבה, כל הבוטים שקשורים לשירות ואי-קומרס, אני מדברת באמת על הדבר הבא. עכשיו הייתי יכולה לתת לכם דוגמאות, אבל אני לא יודעת, כי אם הייתי יודעת, אז כנראה לא הייתי יושבת בפאנל הזה, בתפקיד הזה. אבל מה שאני אומרת, שכשאני אראה את זה, או כשאנחנו נראה את זה, אנחנו נדע שזה הדבר הבא. אז זה הכל קורה שלי. תשלומים, סבבה, זה סבבה, הכל טוב, תמשיכו לבוא אלינו עם הדברים האלה. AI, IoT, תבואו. תפתיעו, תחדשו. תודה רבה לחברי הפאנל, היה מייתק.